536 קלוריות ביום אחד, אבל עדיין נשארתי 47.5. לא הצלחתי לרדת. לפני יומיים הייתי 46.9. למה אני לא מצליחה לרדת? אני חייבת לרדת. אסור לי להיות יותר מ-46.5. 536 קלוריות ליום זה כנראה יותר מדי. מחר צריך לעשות יותר טוב. מחר אני צריכה לאכול חצי מהיום. אין לי כוח להתעלף שוב. טוב, כמעט להתעלף. אני חייבת לרדת קלוריות. אז ככה אני ארד במשקל. ככה אני אהיה מושלמת. לא? ככה אני אהיה מושלמת. אני חייבת להיות מושלמת. ככה כולם יסתכלו עליי בצורה אחרת. ככה אני חייבת להיות מושלמת. רזה ומושלמת. 536 קלוריות ביום אחד, אבל עדיין נשארתי 47.5. לא הצלחתי לרדת. לפני יומיים הייתי 46.9. למה אני לא מצליחה לרדת? אני חייבת לרדת. אסור לי להיות יותר מ-46.5. אז ככה אני ארד במשקל. ככה אני אהיה מושלמת. לא? ככה אני אהיה מושלמת. אני חייבת להיות מושלמת. ככה כולם יסתכלו עליי בצורה אחרת. ככה אני חייבת להיות מושלמת. רזה ומושלמת. ככה כולם יסתכלו עליי בצורה אחרת. ככה אני חייבת להיות מושלמת. רזה ומושלמת. רזה ומושלמת. עמונה? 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 מאז ומתמיד את, אפילו בימים שכמעט נכנעת, בסופו של דבר נשאר. אפילו בימים שהכל נגמר, את תמיד נשארת מאז ומעולם. את, אפילו כשהיה קשה לזכור, בסופו של דבר את זכרת.